מה הולך? ברוכים הבאים לפרק מספר 4 של אסמבלי שלומד ביחד איתכם. אז אם אתם זוכרים את האיור הזה מפרק הראשון, תזכרו, אנחנו מדברים על מעבד 80-86, על מעבד אנטיקה שהזיכרון נמצא בתוך המעבד עצמו. אם אנחנו רוצים כביכול להסביר את זה על מעבדים חדשים, פשוט תבינו שבמקום שהזיכרון, למרות שיש עדיין איזשהו כמה חלקים בזיכרון שכן נמצאים במעבד, אבל אני מדבר על הזיכרון הכללי. הוא נמצא כיום במעבדים החדשים בתוך סטיקים כאלו, מקלות כאלו של רם שנמצאים על הלוחם. זה עושה אותו דבר, זה פשוט רק שתבינו שפה מדברים על הזיכרון שהוא בפנים בתוך המעבד, כי פעם זה היה ככה והיום זה נמצא בתוך הסטיקים האלו של הרם. אותו הדבר. אז בואו נראה מה אנחנו אומרים. זיכרון המחשב מכיל גם את קוד לביצוע וגם את הנתונים עליהם מתבצע העיבוד. אוקיי? הוא עושה שני דברים. גם הקוד נמצא שם, וגם הנתונים בזמן ריצה. בואו נראה. הוראות התוכנית מתבצעות בצורה סדרתית בזו אחר זו. כלומר, אם יש לנו נגיד מעבד שהוא 8 ביט, ויש לנו נגיד לדוגמה קוד שהוא, או משהו, פקודה שהיא 16 ביט, אוקיי? אז עכשיו, מה קורה? אנחנו נצטרך לבצע שתי העברות, ואיך הסדר עצמו ילך? זה ילך לפי הסדר עצמו. המידע זורם בין המעבד לזיכרון דרך פסי המידע. כלומר, אנחנו יכולים לקרוא מהזיכרון, אנחנו יכולים לכתוב מהזיכרון, לא משנה מה, וכל זה איך זה מתבצע, דרך פסי המידע, וכמובן גם המעבד יכול לקבל מהקלט פלט והכל, גם כן דרך אותם פסי מערכת, סליחה. טוב, כתבתי פה עוד, אני רואה את זה פעמיים, אבל בואו נקרא את זה פעם אחת, פסי המערכת. מה הם עושים? מיועדים להעברת מידע בתוך המעבד לבין מרכיביו השונים, כמו שאמרנו, מעבד נגיד לקלט פלט, או מעבד לזיכרון, זיכרון למעבד, אותו הדבר, ואיך זה? כל זה דרך פסי המערכת. עכשיו, כל פס כזה, איך הוא מוגדר? הוא אוסף של קווים שמעבירים מידע עם כמה ביטים במקביל בין הרכיבים השונים. כמובן, אם אנחנו נגיד, קוראים, נגיד, לדוגמה, זיכרון מהמעבד, אוקיי? זיכרון, סליחה. לדוגמה, אנחנו קוראים מהזיכרון למעבד, אוקיי? מה אנחנו כרגע עושים? אנחנו לא הולכים לקרוא את כל הזיכרון, אנחנו הולכים לקרוא קטע מסוים, אנחנו נבין בדיוק מה זה אומר. אנחנו לא הולכים לקרוא את הכל, וכלומר, אנחנו מעבירים רק חלק מהביטים, ולא את, כמובן, את כל הביטים, וזה עובר. הביטים פה דרך אותם בסים, מעבד לזיכרון, וכמו שאמרנו את הדבר, כל הדברים פה. טוב, עכשיו יש פה צילום רנטגן של המעבד האנטיקה 80-86. אתם רואים שהזיכרון נמצא בתוך, הרגליים פה ה-IO, הקלט פלט חיצוני, ויש לנו פה את הפסים עצמם, פסי המערכת. אתם רואים זה בצבע אפור בהיר, ואתם רואים איך זה מחבר בין הדברים. אוקיי, עכשיו מבחינת הגדרות, מרכיבי המעבד, מה יש בתוך? יש לנו את ה-CPU, זה Central Process Unit, זה יחידת עיבוד מרכזית, בעברית. מה הוא עושה? אם אמרנו שנכון, בתוך הזיכרון עצמו יש לנו קוד, הוא מכיל את הקוד, ומכיל את הנתונים שאנחנו הולכים לעבד אותם. מה המעבד עושה לעומת זאת? הוא לוקח את אותו קוד, הוא מריץ אותו, והוא מבצע את העיבוד של הנתונים שגם כן נמצאים בזיכרון. אוקיי. הדבר הזה, ה-CPU נקרא גם מוח של המחשב, נשמע גם הגיוני, ודברים בהמשך לא מעניין אותי בינתיים. זיכרון, זהו האזור שבו מוכסן המידע עבור ה-CPU בזמן ריצת התוכנית. אוקיי, זה בהגדרה משפט אחד ויפה, וגם רואה לנו פה גם בכללי שזה כולל קוד, נתונים ותלתה. IO, Input and Output, קלט פלט, עם רכיבים חיצוניים. יכול להתחבר לפה מקלט, עכבר ופלט, מסך, מדפסת וכל מיני דברים. עכשיו בואו נחזור גם למשפט הזה בקצרה. פסי המערכת מיועדים להעברת מידע בתוך המעבד בין הרכיבים השונים. תזכרו כי עוד פעם, כי אנחנו מדברים עם הזיכרון שהוא נמצא כרגע בתוך המעבד, אז גם כי הוא נחשב כחלק מהמעבד. בגלל זה כי אומרים בין המעבד ובין המרכיבים השונים. אנחנו מדברים על מעבד חדש, היינו אומרים בין המעבד, נגיד, ואומנם כן קלט פלט, אבל לא הרם עצמו, כי הוא חיצוני לו. בכל מקרה. דאטאבאס, נשמע כמו דאטאבייס. הלק ה-SQL הזה בעייתי. טוב, בכל מקרה. פס הנתונים, דאטאבאס. מה אומר לנו? משמש להעברת נתונים בין רכיבי המחשב, אוקיי? אנחנו רוצים, נגיד, לכתוב לזיכרון, אנחנו צריכים להעביר הרי מידע. עכשיו, איך זה הולך? זה הולך דרך אותו פס מידע, דאטאבאס. עכשיו, מה אומר לנו מבחינת הגודל שלו? מחשב שיש לו דאטאבאס של 16 ביטים, מסוגל להעביר 16 ביטים במקביל. אוקיי? במכה אחת, אם אנחנו יודעים שיש לנו דאטאבאס של 16 ביטים, אנחנו יכולים להעביר 16 ביטים. אם יש לנו עכשיו, נגיד, לאותו מחשב של 16 ביטים, שיש לו דאטאבאס של 16 ביטים,
אם אנחנו רוצים להעביר 32, אנחנו נצטרך לבצע שתי עברות ולא העברה אחת, וכמו שאמרנו פה, זה מתבצע באופן סדרתי. אז מה אומרים לנו, מה יצא לנו מזה? ככל שפס הנתונים גדול יותר, העברת מידע יותר מהירה ועיבוד יותר מהיר. לכן בגלל זה גם המעבדים היום יותר מהירים. למה? אם נגיד נקרח, נגיד את המחשב שיש לו 16 ביט ואנחנו מנסים להעביר 32 ביט, הוא יבצע שתי העברות, לעומת אותו מחשב שנגיד הוא 32 ביט, הוא יבצע העברה אחת. כלומר, הוא תמיד יותר מהיר, בגלל זה למה המעבדים חדשים יותר מהירים? כי יש להם דאטה בס יותר גדול. עכשיו, אדרס בס. מה זה אומר לנו? כמובן, אם יש לנו את הדאטה בס, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים, נגיד, לכתוב לזיכרון או לקרוא מהזיכרון איזשהו מידע, ואנחנו לא יודעים איזה מידע, נגיד, לקרוא. אנחנו לא הולכים לקרוא עכשיו, אם אנחנו רוצים משהו, אנחנו לא הולכים לקרוא את כל הזיכרון, זה גם לא נשמע יעיל, אנחנו רוצים לקרוא רק חלק מסוים. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה אז? אז האדרס בס משמש להעברת כתובות בין המעבד לזיכרון או לרכיבי הקלט פלט. לכל תא בזיכרון יש כתובת מוגדרת, כמו שנגיד עשינו את זה פה, איפה אתה? נכון, פה הדבר הזה, נגיד לכל תא פה יש כתובת. לכל, אמרנו בית, לכל 8 ביטים, שזה בקיצור שתי ספרות של אקסה, יש כתובת משלה, אני גם אפילו רשמנו את זה פה, זו היחידה קטנה בתור בזיכרון המחשב, בעלת כתובת משלה, אוקיי? תפצרנו. כאשר התוכנית רצה וצריך להעביר מידע מהזיכרון למעבד או מהמעבד לזיכרון, המעבד מעביר קודם כל את הכתובת ואחר כך מעביר את המידע לכתיבה או שולף אותו לקריאה. אנחנו רוצים להבין את הכל, רק אני רוצה לסיים לקרוא. רכיבי הזיכרון מזהים את הכתובת ואת הבקשה לכתוב או לקרוא, מבצעים את הפעולה המתאימה. כתיבה, תשימו לב, זה רכיב הזיכרון, הוא זה שאומר, הוא רואה את הבקשה, מה זה, אם זה לקרוא או לכתוב, ומזהה את הכתובת. עכשיו, כתיבה. כתיבת המידע שהגיע מהמעבד על גבי פס המידע לכתובת בזיכרון שהגיע לדאטאבאס. קריאה גישה לכתובת שממנה המעבד רוצה לקרוא את המידע, שליפתו ושליחתו על סדר גמור. רק שנייה אחת, רוצה לקרוא זה שוב. כתיבת המידע שהגיע מהמעבד על גבי פס המידע לכתובת. כן, זכרת בקיצוניות שאני אסביר לכם. טוב, בוא נסביר את זה כבר עכשיו. איך זה הולך? בוא נתאר רגע שנייה אחת קריאה ונתאר כתיבה פעם אחת של רבים. מקווה שאני צריך לעשות את זה מיליון פעם, אבל בסדר. בואו נראה, אם אנחנו רוצים, נגיד, רוצים לקרוא מהזיכרון למעבד, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לא לקרוא את כל הזיכרון, אנחנו רוצים לקרוא חלק מסוים, נכון? אז עכשיו, איזה חלק מסוים אנחנו רוצים לקרוא? אנחנו רוצים לקרוא מכתובת מסוימת בזיכרון, אוקיי? אז אנחנו אומרים, בזיכרון, אנחנו רוצים לשים... מעבד, אנחנו רוצים לשים לזיכרון, אנחנו רוצים... לקרוא בפס הכתובות, מענים קוראים לזה גם, אדרס בס, אנחנו רוצים לשים פה את הכתובת, מה אנחנו רוצים לקרוא. עכשיו בפס הבקרה יש לנו שתי אפשרויות, לקרוא, לכתוב, אנחנו אומרים כמובן לקרוא, שמים על לקרוא 0, אנחנו אומרים אנחנו רוצים להפעיל אותו. ואז מה שקורה, הרכיבי הזיכרון מזהים את הבקשה שאנחנו רוצים לקרוא, ואת הכתובת ששלחנו במעבד מאיפה אנחנו רוצים לקרוא, שם לנו על פס המידע, את אותו מידע שאנחנו שולפים מהזיכרון מאותה כתובת ושולח את זה למעבד, זה לגבי קריאה. עכשיו אני אומר איך אנחנו עושים כתיבה. כתיבה, אנחנו אומרים, רגע, דקה. בוא נראה, כתיבת מידע שהגיע מהמעבד לגבי פס המידע, אוקיי. אומרים משהו כזה. אנחנו שמים על פס המידע את המידע שאנחנו רוצים לעשות, כמובן אנחנו עדיין לא שולחים אותו, כשאנחנו רוצים לכתוב, סליחה, עדיין לא שולחים אותו. אנחנו שמים בפס הכתובות את הכתובת שאליה אנחנו רוצים לכתוב בזיכרון, ובפס הבקרה אנחנו עושים על ה-write 0, כלומר אנחנו רוצים פעולה לעשות לכתוב, אז עוד פעם, רכיבי הזיכרון מזהים את הכתובת, אוקיי? אמרנו פה, אנחנו רוצים לכתוב לכתובת מסוימת בזיכרון, מזהה את הבקשה, בפס הבקרה הוא אומר לנו אנחנו רוצים לכתוב, והוא מעתק לנו את המידע מפס המידע לאותה כתובת בזיכרון. אז זה כל השתי פעולות עצמן, ככה זה עובד. עכשיו, כמות הקווים כמובן, אדרס בס וגודל הזיכרון. כמות הקווים באדרס בס קובעת את גודל הזיכרון. את מרחב הכתובות אליהן ניתן לפנות. מה הכוונה? כמו שאתם רואים, נגיד, באיור פה, זה טיפה איור יותר גדול, אבל בכלל, בוא נגיד שזה, אתם יודעים מה, בוא נגיד שזה נראה לי גם זה, לפי המספר לא ספרתי, אבל בוא נגיד שיש לנו מחשב עם אדרס בס של שמונה, לא מקרה, מה פה הם עשו? נלך לפי דוגמה שלהם. שלא נבלבל אותנו, הם אומרים 4, בסדר. אז פה זה נראה בתמונה יותר, עם יותר, אבל בוא נגיד בכללי. אם יש לנו אדרס בס של 4 קווים, אוקיי? כלומר, אנחנו יכולים לגשת לעשות כתובות בזיכרון של
2 בחזקת 4, כלומר 16 כתובות שונות בזיכרון, ואם אתם רוצים, כלומר זה לפי באקסה, כמובן אמרנו שכל טאפו הוא שתי ספרות באקסה, אז כלומר אנחנו מ-0-0 עד ל-FF. כביכול, אם אתם רוצים, אנחנו מדברים על 1, אז היינו אומרים בין 0-15, אז פה אתם מבינים שזה כאילו בין 0-0 ל-FF פשוט. כי אנחנו מדברים ב-2 בחזקת 4. אוקיי. אז הנה גם אומר לנו את זה פה, אם יש לנו בקיצור את הנוסחה, אם יש לנו N קווים, אפשר לפנות ל-2 בחזקת N כתובות. אז שימו לב, זה כן שונה. הדאטה בס זה בדיוק המספר שיש לו, זה המספר שהוא יכול להעביר. האדרס בס, הכתובות שהוא יכול ליצור, זה בחזקה, זה 2 בחזקת N של אותו מספר קווים שיש לו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על המעבד שנתון לנו, המעבד האנטיקה הזה 8086, גודל האדרס בס שלו ידוע לנו, מה הוא 20. לכן אפשר לפנות אליו, נכון אפשר לפנות כ-2 בחזקת 20 כתובות, ו-2 בחזקת 20 יוצא המספר הזה. המספר הזה בגדול הוא נקרא 1 מגבייט. אם אנחנו נחלק אותו ב-24, אנחנו נקבל 1 קילובייט, ואם נחלק עוד הפעם ב-1024, נקבל 1 בייט. אוקיי? מאז שפותח ה-80-86, המעבדים והזיכרון גדלו ושתכללו, מחשב טיפוסי מכיל היום 8 ג'יגבייט, יש לפעמים 32 במקרה הזה, אבל בואו נעצור פה ונמשיך. עכשיו בואו נמשיך. אז עכשיו, דיברנו על מה זה היה, על דאטה בס ועל האדרס בס. תזכרו שהאדרס בס, רכיבי הזיכרון מזהים את הכתובת והבקשה, נכון? זה רכיבי הזיכרון. שימו לב לכתובת והבקשה. אני בכוונה מדגיש את זה כי פה לקט שונה. אז בואו נראה, פס הבקרה. רק טיפה אני אקטין את זה. עכשיו אני מקליט, יפה. מיועד להנחות את רכיבי המחשב, מה בדיוק יש לבצע. למשל, כשעוברת כתובת מהמעבד לזיכרון, איך הזיכרון ידע אם לכתוב או לקרוא. פס הבקרה מכיל שני קווים, קו קריאה וקו כתיבה, עם שניהם בערך אחד, אם אני לא טועה, הכוונה היא שהרייט והריד על אחד, אין תקשורת בין הזיכרון למעבד. אם הריד שווה 0, מתבצעת קריאה מהזיכרון. אם הרייט שווה 0, מתבצעת כתיבה לזיכרון. עכשיו, ב-80-86, יש הפרדה בין מרחב הכתובות של הזיכרון בין זיכרון מעבד לבין גישה לרכיבי ה-IO קלט פלט. שימו לב, כלומר יש לנו עכשיו, נכון, יש לנו מרחב כתובות מסוים של זיכרון. עכשיו, רכיבי ה-IO והשאר הרכיבים, יש להם כתובות והכל הכל בנפרד, זה מה שאני מבין. מרחב הכתובות של רכיבי הקלט פלט הוא 16 ביט. אוקיי? אם אנחנו מדברים כמובן על אותו מעבד של ה-80-86, המרחב של הכתובות שם, של ה-IO, הוא ב-16 ביט, והמרחב של שאר הדברים, של כל הנתונים והכל, הוא 20. לכן, ניתן לפנות אליהם ל-65,536, או בקיצור, 2 בחזקת 16, זה לגבי הקלט פלט, כאשר מוזנת, איפה זה? כאשר מוזן את הכתובת לאדרס בס, פס הבקרה, קובע אם לפנות לזה, הנה זה מה שאמרתי לכם, שימו לב, פה נכון אמרנו, פה אנחנו כביכול כבר, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים לכתוב, לא משנה כרגע אם זה ל-IO או לרגיל עצמו, אבל אחרי זה אנחנו יודעים את הבקשה של לכתוב או לקרוא, זה בתוך רכיבי הזיכרון, אבל יש לנו גם לפני, כאילו חמאס מסבירים לנו עוד משהו, שיש לנו שתי סוגים של זיכרון, יש לנו את בין הרחב הכתובות של הזיכרון, בין הזיכרון למעבד, ולאיור עצמו. כלומר, יש לנו פה שתיים נפרדים, עוד לפני בכלל שאנחנו מגיעים לקריאה וכתיבה, אנחנו צריכים לדעת אם אנחנו רוצים לאיור או בין הזיכרון למעבד, בכלל מה אנחנו רוצים לעשות בכל עם הזיכרון עצמו, לאיפה אנחנו רוצים לקרוא ולכתוב. אז כאן, מי שאחראי על זה, זה גם כן פס הבקרה עצמו. אוקיי. אז את זה הבנו, זה פשוט נקודה חשובה בגלל זה נגעתי בזה. עכשיו, מהו הזיכרון? בואו נסתכל פה דבר כזה, טיפה נגדיל אולי, אפשר? לא. טוב, מה זה הזיכרון? מערך של בייטים, אוקיי? איזשהו מערך, שבהם ניתן לאחסן מידע מכל סוג, קוד ונתונים. גודל הזיכרון ב-80-86, אמרנו את זה כבר, הוא 2 בחזקת 20, כאשר 20 הוא מספר הקווים באדרס בס, זה גם כן אמרנו.
כלומר, יש בזיכרון את המספר הזה, שזה בקיצור 1 מגבייט. 1048,576 תאים. בכל תא יש בדיוק 8 ביטים, בייט. ובקיצור, בייט אחד. כלומר, כל פה יש פה בייט אחד, סבבה. עכשיו, אז לפי מה שאמרנו, לפי המספרים שאמרנו, איך אנחנו יודעים, נגיד, כאילו, איך אומרים זה? הטווח של הכתובות. הכתובת הראשונה היא 1, 2, 3, 4, 5 אפסים, וזה נגמר ב-5 אפים. עכשיו, איך אנחנו באמת יכולים לדעת את זה? אמרנו, אם כל ספרה באקסה היא 4, אז אנחנו אומרים פשוט 20 לחלק ל-5, יוצא לנו 4. בגלל זה אנחנו, יש לנו פה בין 5 אפסים ל-5 אפים. אוקיי? אם אתם רוצים, 2 חזקת 20 פחות 1. עכשיו שימו לב, כל כתובת היא בעלת 20 ביטים, 5 ספרות האקסה, סבבה. קיצור 20 חלקי 5, 4. עכשיו, פעולת כתיבה לזיכרון, למרות שאמרנו זה, עכשיו בואו נראה את זה ככה, איך זה נראה גם בתוך ציור. המעבד רוצה לכתוב לכתובת 1900, אני חושב שאני מקליט, אוקיי? המעבד רוצה לכתוב לכתובת 1976 את הערך 0, אוקיי. יש לנו פה כתובת בזיכרון, שהכתובת שלה היא 1976. אנחנו רוצים לכתוב מהמעבד לזיכרון את הערך 0. איך אנחנו עושים את זה? בואו נראה את הפעולות ואיך זה מתבצע. המעבד שם את הערך 0 בדאטאבאס, הדאטאבאס שלנו פה. אנחנו שמים פה 0. כמובן אנחנו לא שמים סתם 0, אנחנו שמים 0 ב-8 ביטים. אוקיי? למה 8 ביטים? בואו ננסה רגע לחשוב ביחד. 8 ביטים, כי אנחנו רוצים להעביר את זה בבית אחד, נכון? אנחנו מדברים על כמובן, כמו שאמרנו, איפה אתה? בכל תא יש בדיוק 8 ביטים, אוקיי? אז אנחנו רוצים להעביר 8 אפסים. טוב, אחרי שהבנו את זה, למה 8 אפסים דווקא? המעבד שם את הערך 1976 באדרס בס, אוקיי? שמנו בדאטה בס 8 אפסים. באדרס בס שמנו 1976, כמובן ב-20 ביטים. המעבד קובע את הקו, אנחנו אמרנו, יש לה ב... קוראים לזה בקונטרול בס, יש לנו שני קווים, right או read, במקרה הזה אנחנו עושים right, אנחנו מוצבים שם 0, שיאפשר כתיבה, והזיכרון, מה שהוא עושה עכשיו, כותב בכתובת 1976 את הערך 0, הבנו, בסדר גמור. עכשיו, פעולת קריאה מהזיכרון. המעבד רוצה לקרוא את מה שכתוב בכתובת 1976, בוא נגיד עכשיו להפך, אוקיי? אנחנו רוצים, אתה יודע מה, אפילו בוא נגיד שאנחנו רוצים לקרוא את מה שכתבנו, איך אנחנו עושים את זה? אוקיי? מעבד שם את הערך 1976 ב-20 ביטים באדרס בס. תפותה. אנחנו שמים פה את הכתובת שאנחנו רוצים לקרוא מהזיכרון למעבד. המעבד קובע את הקו, אנחנו אומרים בקונטרול בס, אנחנו רוצים לעשות הפעם read. אוקיי. ואנחנו שמים אותו על 0. תזכרו תמיד, לא משנה read או write, הוא גם כמובן בודק לנו אם זה IO או רגיל בין הזיכרון למעבד. עכשיו, הזיכרון כותב את התוכן של הכתובת 1976 לדאטאבאס. קיצור, אנחנו אומרים לו, שים את הכתובת, אוקיי? שים את הכתובת, תשים פה read, עכשיו תתחיל לקרוא לנו מפה, ותשים לנו את מה שקראת מתוך התא פה בזיכרון, באותה כתובת, שים לנו את זה על הדאטאבאס, ואז תעביר אותה, זיכרון כותב את התוכן ריטה לתוך הדאטאבאס, ומעביר אותה למעבד. זה הסיפור. טוב, אז עכשיו דיברנו על קריאה וכתיבה מהזיכרון, בעולם מושלם, שבדיוק אנחנו צריכים לקרוא את הבית, את השמונה ביטים, אבל מה קורה כאשר אנחנו רוצים לקרוא, לכתוב, וזה לא בדיוק יוצא לנו הבית הזה. כלומר, איך הסדר עצמו הולך ומה קורה לנו. אז בואו נראה איך זה קורה. איך מידע בגדלים שונים נכתב לזיכרון? עכשיו אנחנו מתחילים עם הקריאה, אחרי זה נראה עם הכתיבה, סליחה, ואחרי זה נראה עם הקריאה. אז בואו נראה. נראה שאני מקליט, כן? טוב, בית, בערך AB, לכתובת, אנחנו כאילו רוצים לכתוב בית בערך AB לכתובת 1970. אם אנחנו מסתכלים פה על 1970 זה הכתובת, נכון? עכשיו, מה זה AB? זה בדיוק אותו בית, אז זה באמת רגיל, הכל סבבה. עכשיו, מה קורה שאנחנו רוצים לשים word? אמרנו word, זה שני בייטים, וזה לוקח כמובן שתי כתובות בזיכרון. אז אם אנחנו רוצים לרשום את איזשהו וורד שנקרא, וואי, מקושקש פה, לא משנה כך רואה, אבל זה EEFF, באקסה כמובן, לכתובת 1974. אז מה קורה לנו פה?
אנחנו הולכים ל-1974, אוקיי? זה ההתחלה שלנו. אנחנו צריכים לשים הרי שתי כתובות, אנחנו צריכים לעשות וורד, נכון? אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים לחלק את העברות לשתיים, את ה-FF אנחנו שמים ב-1974, ואת ה-HE-HE אנחנו נשים אותם ב-1975, בגלל אנחנו תופסים עכשיו שתי כתובות בזיכרון, שתי בייטים, וזה בקיצור וורד, אוקיי? עכשיו, דאבל וורד, אמרנו זה כפול מוורד, זאת אומרת, זה ארבעה בייטים, וכמובן ארבעה כתובות בזיכרון. אז אם אנחנו רוצים ב-1976, זאת ההתחלה שלנו, 1976, אנחנו נתחיל לכתוב כמובן את הקטנים, את ה-78, כמובן הכל פה באקסה, 78, אחרי זה את ה-56 ב-1977, את ה... איפה זה? 56, ואת ה-4 ו-3 אנחנו נכתוב ב-1974, כי אני מסתכל הפוך, ב-1978, ואת ה-1 ו-2 ב-1979, וכמו שאתם רואים, תפס לנו באמת ארבעה כתובות בזיכרון, ארבעה בייטים, כל טוב ויפה. עכשיו, תשימו לב, מה קורה פה? זה באמת עכשיו מה שעשינו, המחשה, איך זה נראה, מה שאנחנו רצינו לכתוב בזיכרון, אם אנחנו עושים את זה בגודל שונה ממה שהמחשב עצמו מכיל. אנחנו עושים את זה בכמה העברות כמו שראינו. עכשיו, מה קורה לנו פה? הזיכרון נראה ככה, שימו לב. עכשיו, נכון, אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים כרגע על... כמה יש פה? על 16 ביט, אוקיי? מה קורה לנו פה? אז כמובן, אנחנו יכולים לחלק את זה לבית ובית, נכון? עכשיו, הבית הימיני במקרה בציור הזה, זה ה-low order byte, והצד השמאלי זה ה-high order byte. כלומר, יש חשיבות... אנחנו לא יכולים סתם לדחוף לזיכרון דברים. יש חשיבות כמובן לספרות שאנחנו מתחילים איתן שהן הקטנות יותר ועוברים לגדולות יותר, אוקיי? עכשיו, איך מתבצעת הקריאה מהזיכרון בגדלים שונים? בואו נראה. נתונה זיכרון, תלתה. קריאה של בייט מכתובת 1975. בואו נראה, אנחנו עושים את זה. קריאה של בייט מכתובת 1975. אפילו בואו נסתכל עוד שובה רגע. 1975, אוקיי. אז למרות שפה יש לנו מצויר לנו שזה וורד, נכון? כאילו הוורד עצמו הוא EEFF, אבל אם אנחנו מבקשים רק בייט עצמו, אז אנחנו פשוט ניקח רק את ה-EE. סבבה? קריאה של וורד. כתוב כאן מכתובת 1978. אנחנו נמצאים פה, למרות שאנחנו נמצאים פה בדאבל וורד, אבל אנחנו רוצים להתחיל לקרוא וורד, אמרנו. אז אם אנחנו מתחילים מ-1978, מה שאנחנו הולכים לקרוא זה בקיצור, בסופו של דבר, 1234 כמובן בשתי העברות, וכמובן זה באקסה. עכשיו, קריאה של דאבל וורד מכתובת 1974. בואו נראה, 1974. אוקיי, אתם רואים, למרות שזה פה כאילו כביכול וורד, עדיין זה לא כזה מעניין אותי, אני פשוט לוקח ארבעה כתובות מה שקיבלתי למעלה. אז מה שאני אקבל פה, בואו נראה, ניקח את ה-1, 2, 3, 4, אנחנו נקבל 56, 78, EEFF, כמובן באקסה. הנה, 56, 78, EEFF, בסדר גמור. עכשיו, כי זה לא פעם, זה לא מעניין אותי איך החלוקה ככה היא נראית כאן, בסופו של דבר מעניין אותי מה אני רוצה לקרוא ואיפה אני רוצה לכתוב, ובאמת כתובת אני מתחיל. קריאה של וורד מכתובת 1970, עכשיו תשימו לב, זה וורד, לא בייט. עכשיו, מה קורה? אנחנו עובדים נכון על שתי הכתובות האלו, מ-1970, וכמובן זה גם 1971. אז אמור להיות לנו פה משהו, מה שיש פה נמצא, וה-IB. עכשיו, מה זה אותו משהו שנמצא? כתוב לנו פה הערה. בזיכרון תמיד כתוב משהו, אין כזה דבר זיכרון, רק כי פעם פה נדלק פה כל מיני בייטים שונים. אז יש פה תמיד כנראה משהו. אז אנחנו לא יכולים פשוט לרשום IB, כי זה לא נכון, כאילו רק ואז IB, אז אנחנו קוראים למשהו, כי אנחנו עדיין לא נתעסק איתו, XX, אוקיי? אז XX, AB. ארגון הזיכרון בסיגמנטים, גודל הזיכרון 80-86 הוא 2 לחזקת 20 בייטים. זה נובע בגלל שהאדרס בס ב-80-86 הוא 20, דיברנו על זה. כדי לגשת לזיכרון, ה-CPU נעזר ברגיסטרים מאוגרים בעברית, בגודל של 16 ביט כל אחד מהם. עכשיו, רגיסטרים, מה הם? הם יחידות זיכרון קטנות שנמצאות בתוך המעבד. אוקיי, מה המטרה שלהם? קודם כל, גודל גם 16, כמו שאמרנו. מה המטרה שלהם? הם משמשים את המעבד לגישה לזיכרון וביצוע של פעולות שונות. אז רגע, אני רוצה לצייר פה רגע משהו.
אם המרחב שלנו בזיכרון הוא 2 בחזקת 20, מרחב זיכרון, סבבה? יש לנו עכשיו פה את המעבד, ובוא נגיד שיש לנו פה אוגר, יש כמה אוגרים, אבל בוא נגיד שיש לנו אוגר אחד, והוא 2 בחזקת 16. אמרנו, האוגר עצמו הוא רכיב קטן של זיכרון שימצא בתוך המעבד, והמטרה שלו היא, יש לנו גם מעבד, היא לעזור למעבד לקרוא מהזיכרון, כאילו בכלל לגשת לזיכרון. כן, זאת המטרה של האוגר. עכשיו, מה הבעיה שלנו שאנחנו רואים פה? המרחב של הזיכרון הוא 2 בחזקת 20, והאוגר הוא 2 בחזקת 16. אז זאת אומרת, אנחנו לא יכולים עם האוגר להגיע לכל המרחב. אז מה הפתרון? מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו כבר נקרא ונמשיך. כדי בכל זאת לאפשר גישה לכל מרחב הזיכרון במעבד 2 בחזקת 20, מחלקים את הזיכרון למקטעים, סגמנט, קטעים קטנים יותר של 2 בחזקת 16 בייטים. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את ה-2 בחזקת 20, רוצים לחלק אותו לסגמנט. השאלה עכשיו לכמה סגמנט אנחנו מחלקים? אנחנו רוצים לחלק, עוד פעם, יש לה כתרה שלו שאני לא רשמת את עצמי, לחלקים תן 2 בחזקת 16. 2 בחזקת 16, אוקיי? כל סגמנט זה 2 בחזקת 16. אז לפי חוקי חזקות מה הולך לנו? יש לנו בסיס 2. פה זה 20 פחות 16. יצא לנו 2 בחזקת 4, כלומר זה 16. זאת אומרת שכל סגמנט, נגיד אם זה סגמנט, סגמנט, הוא 1 חלקי 16 מהמרחב עצמו. אוקיי, הבנו את זה. עכשיו כמובן שאנחנו לא כל פעם משתמש בכל הסגמנטים בבת אחת, זה רק בכללי שיכולים להיות לנו 16 סגמנטים, וכל סגמנט הוא 1 חלקי 16 מהמרחב עצמו. ואם אנחנו, בואו נראה, זה מה שדיברנו. אוקיי, ועכשיו הטווח שלו זה בין 4 אפסים ל-4 אפים. בגלל שאמרנו שזה 2 בחזקת 16, ואמרנו כל ספרה באקס היה 4, אז כמובן זה 4 ספרות. אז כל קטע בסגמנט מתחיל מ-4 אפסים עד 4 אפים. אוקיי, עכשיו, לגבי הגדלים, אם אנחנו מדברים שב-80-86 זה 2 בחזקת 20, כלומר 1 מגבייט, כל סגמנט שזה 16 ממנו זה 64 קילובייט. איך אנחנו רגע נחשב את זה? בואו נעשה רגע ככה עם ציור. 2 בחזקת 16, כמה נותן לנו? 2 בחזקת 16 נותן לי 6, 5, 5, 3, 6. בואו נרשום. 6, 5, 5, 3, 6, אוקיי? עכשיו, אם אני אחלק את זה ל-1024, אני אקבל 64. כלומר, אני מקבל 64... איך רושם כאילו בית בירות? לא יודע. משהו כזה. אוקיי, הבנו את הרעיון. עכשיו, אז מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שאני אוגר שהוא, שהגול שלו הוא 16. אז מה אנחנו עושים? כדי לגשת לכתובת מסוימת בזיכרון, במרחב של 2 בחזקת 20 בייטים, משתמשים בשני רגיסטרים, אתם מבינים? אנחנו, אחד לא יעזור, אנחנו צריכים לפחות 2 כדי לגשת לכזה מרחב. טוב, אז עכשיו בוא נראה איך זה הולך, איך זה עובד השני רגיסטרים האלו. הזיכרון חלוקה לסגמנטים. כל כתובת בזיכרון ניתנת לביטוי על ידי מספר הסגמנט, אוקיי? סגמנט, מספר שלו, וההסט, ההזזה, זה ל-offset, מתחילת הסגמנט. ככה שיש סגמנט נקודתיים offset. ככה אנחנו מגדירים את שני הדברים האלו. עכשיו, כל פנייה לזיכרון נעשית על ידי שילוב של שני רגיסטרים בני 16 ביט. אוקיי, אז כלומר יש לנו שני רגיסטרים, רגיסטר של הסיגמנט והרגיסטר של האופסט. הסיגמנט זה מיקום תחילת הסיגמנט בזיכרון, כלומר, אם זה הסיגמנט שלנו, אז אנחנו הולכים למיקום הראשון שלו כביכול, זה תחילת הסיגמנט, ככה קוראים לו סיגמנט, והאופסט עצמו זה ההזזה בתוך זה הכתובת הפנימית שבתוך הסיגמנט עצמו ההזזה שם, אוקיי? של הכתובת מתחילת הסיגמנט, אוקיי. עכשיו למשל, בואו נראה. 3-6-A-0 נקודתיים תתתה 0-0, אוקיי? מה הוא אומר לנו פה? כאילו זו דוגמה אחת. כתובת, תחילת הסגמנט בזיכרון נגזרת מהמספר, אוקיי, הוא אומר, או הסגמנט עצמו, נכון? זה 3
6A0, סבבה. זה הסיגמנט עצמו. סיגמנט עצמו אמרנו שזה גם המיקום של תחילת הסיגמנט. כלומר, אני יכול לקרוא לתחילת הסיגמנט, אני יכול לקרוא לו את השם הכללי שלו כביכול, ה-36A0 במקרה הזה, או אני יכול להגיד לו עם הסיגמנט ועם האופסט, שזה במקרה לצאת אותו דבר, כי שתיהם מצביעים על ההתחלה. אז אני יכול לקרוא לזה 36A, נקודותיים, והמיקום של תחילת הסיגמנט, שזה 4 אפסים, ועוד הפעם למה 4, כי אנחנו מדברים שכל אחד מהם זה 16, וכל ספרה פה היא 4. אוקיי? עוד שנייה נמשיך. טוב, בואו נמשיך. איך מחשבים כתובת עם סיגמנטים? כתובת בזיכרון היא סיגמנט נקודותיים אופסט. כדי למצוא כתובת, תשימו לב, תחילת הסיגמנט יש לעבור למרחב זיכרון של 20 ביטים, איך? אז אם יש לנו פה דוגמה שמביאים לנו סיגמנט 8100, אוקיי? איך אנחנו עוברים למרחב כמובן של 20? אנחנו צריכים להכפיל ב-10 אקסה, אוקיי? או בקיצור, להוסיף 0 לצד ימין. עכשיו גם זה הגיוני, כי אם אנחנו עוברים ל-20 ביטים, אנחנו חייבים להיות ב-5 ספרות של אקסה, כי 20 חלקי 5, כל אחד מהם זה 4, אז זה גם הגיוני. אוקיי, וכמובן כי זה התחלה, אז הכל הכתובת 4 אפסים, אנחנו מדברים על הפנימי, אז זה בסדר. עכשיו, המשך חישוב כתובת עם סיגמנטים, כדי להגיע לכתובת מדויקת בזיכרון, פה אנחנו נכנסים לתחילת הסיגמנטים, אנחנו רוצים איזושהי כתובת מדויקת, איך אנחנו עושים את זה מרחב של 20 ביטים. אז בואו נראה לפי החישוב, כי לא צריך לקרוא את כל הסיפור הזה, אז מה אנחנו עושים? אם נתון לנו איזשהו, אתם רואים, נגיד סיגמנט, כמו דבר כזה, איפה אתה, מה שעשינו מקודם? אם נגיד יש לנו כזה דבר, איזשהו סיגמנט, נכון? כמו פה גם כן. 8100, והאופסט שלו זה 0015. איך אנחנו עושים את זה? מגילים את הכתובת ב-20 ביטים. כמובן עם סיגמנטים. אז איך אנחנו עושים את החישוב? אנחנו קודם כל מכפילים את הסיגמנט ב-10 אקסה, אוקיי? אנחנו פשוט מוסיפים 0 מימין בקיצור אם תרצו, ואנחנו מחברים לו את האופסט עצמו, והתוצאה שלהם ביחד נותנת לנו את הכתובת המדויקת בזיכרון במרחב של 20 ביטים. זה הכתובת האמיתית, מה שנקרא. מבנה הזיכרון עם 20, אז 20, אתם רואים בלבלו אותי. מבנה הזיכרון עם סיגמנטים, בואו נראה קודם כל מה הולך פה בציור. אז אנחנו רואים פה את הזיכרון המעבד 1 מגבייט, כי אנחנו עובדים על 20 ביטים אמרנו, וכל סיגמנט זה 64 קילו בייט. עכשיו מה הם רוצים להגיד לנו? זיכרון המעבד 1 מגבייט כתובות, 2 חזקת 20, דיברנו על זה, ניתן להכיל בתוכו עד 16 סיגמנטים, עשינו את החישוב הזה, 2 חזקת 20 חלקי 2 חזקת 16, 2 חזקת 4, זה אומר קיצור 16 סיגמנטים. מכיוון שכל סיגמנט מרחב הכתובות של האופסט הוא בין, הוא 16 ביט, גודל שכל סיגמנט הוא 64 קילו בייט, גם על זה דיברנו. מרחב הכתובות לכל סיגמנט, בגלל שהוא נכון אמרנו 16 ביט, אז הפעם פה זה עם 4 ספרות ולא כרוד, לא מדברים על המרחב של ה-20, זה בין 4 אפסים ל-4 אפים, וכל המרחב כמובן בכללי זה 5 אפסים ו-5 אפים. טוב, דוגמה לחישוב סיגמנט אופסט, איך אנחנו עושים את זה בתכלס, אחרי כל הסיפורי סבתא האלו. אז כמובן זה אותו ציור כמו למעלה, אין לנו מה להסביר. עכשיו מה כתוב לנו פה? נראה שאני מקליט, כן. נתון שסיגמנט התחתון מתחיל בכתובת, מדברים אותנו על הסיגמנט הזה, שלנו את כל האלו, אז בואו על התחתון. מתחיל בכתובת 4CAB, אקסה, והאופסט שלו זה 4 אפסים, זה כלומר התחילה של הסיגמנט. כתובת התא הראשון שלו במרחב הזיכרון של 20 ביטים יהיה, אמרנו נכון, אנחנו עושים את זה, אנחנו פשוט עושים 4CAB, מוסיפים 0, פשוט מכפילים ב-10 אקסה, הבנו. נתונה כתובת בתוך הסיגמנט, מה שדיברנו עליו מקודם, אבל הפעם אנחנו לא בהתחלה, אנחנו פה איפשהו באמצע, אפילו טיפה לפני האמצע, יותר קרוב להתחלה. אוקיי. ומה אמרתי לשאול? נתונה הכתובת הזה, מהי הכתובת במרחב של 20 ביטים? אז לפעמים לפי החישוב של הדבר הזה, מה אנחנו הולכים לעשות? מכפילים את זה ב-10 אקסה, כלומר מוסיפים 0 פה, ומחברים את המספר הזה, ואנחנו מקבלים את הדבר הזה, ופה אנחנו מקבלים למעשה את הכתובת המדויקת בזיכרון במרחב של 20 ביטים. ממשיך למה משמשים הסיגמנטים, בהמשך נראה שכל סיגמנט משמש לסוג מסוים של מידע. עכשיו בוא נעבור לויקיפדיה כדי להבין. אנחנו פה אוגרי המקטע סיגמנט. אוגרים אלו מכילים כתובות של מקטעי התוכנית בלבד, והם נקבעים על ידי מערכת ההפעלה. CS,
אוגר מקטע הקוד, קוד סיגמנט, מכיל את הכתובת בזיכרון המחשב, לתחילת המקטע בו יושב קוד שפת המכונה, בקיצור, יונתן לשינוי, איפה שמתחיל הקוד, מצביע לנו שם. DS, אוגר מקטע הנתונים, דאטה סיגמנט, מכיל את הכתובת לתחילת המקטע בו המשתנים שמשים בהם בתוכנית, נתונים, קיצור. ES, אוגר מקטע הנתונים הנוספים, אקסטרה סיגמנט, מכיל את הכתובת לתחילת המקטע בו יושבים משתנים נוספים שמשים בהם בתוכנית, וכתוב למה המטרה שלהם הנוספים, כתוב כאן בעיקר משתנה יעד לביצוע, העברה או העתקה, זאת המטרה שלהם. SS, אוגר מקטע המחסנית, stack segment, מכיל את הכתובת לתחילת המחסנית, חבשנו פה הערה, את האוגרים הללו לא ניתן לחלק לשני חלקים של 8 ביט. כדי להבין את ההערה, אנחנו ציפה צריכים להבין את ההתחלה. רוב הטכנות של שפת הסמבלר מסתנך לאוגרים רגיסטר. האוגרים הם יחידות, הסברנו את זה, יחידות בני 16 ביט, כל אחת יושבת במעבד ומבצעת את כל עבודת החישוב. תלוי איזה אוגרים, בקשר לאוגרים שלנו זה גישה לזיכרון. יחידת האוגרים מהירה הרבה יותר מהזיכרון הרגיל של המחשב, דבר שהופך את פעולת המעבד למהירה יותר. במעבד 80-86 יש להם 14 אוגרים, מתחלקים ל-4 סוגים. עכשיו בואו נשמע רגע נציץ רגע פה על האוגרים הכלליים, אני לא אקח עכשיו כל אחד מה אנחנו עושים כי לא הגענו לזה, אבל בכללי כדי להבין את ההערה הזאת, בואו נקרא פה. יש לנו פה אוגר נקרא נגיד AX, כל אחד מהאוגרים לעיל ניתן לחלק לשני אוגרים בני 8 ביט, אלו האוגרים הכלליים. אז AX יכול להתחלק ל-AH, הביטים השמאליים, ו-AL, הביטים הימיניים, לדוגמה עם המספר 1, 2, 3, 4, שנמצא באוגר AX, יחולק ל-2, לאוגר AL, לאוגר AH, האוגר AH יחיל את הספרות 12, ו-AL יחיל את ה-34, כולו חלקו את זה ל-2 ושמו את זה בשני אוגרים במקום ב-1, מה שכן, בסיגמנט אי אפשר לעשות את זה. בואו נראה. נסיים בעוד דוגמה. נתון לנו שערך DS, רק בואו ניקח פיינט. נתון לנו שערך DS הוא 87A0. מה הכתובת הראשונה שלו? בואו נראה, ניקח רגע עיפרון. 87A0, יש לנו את אומרים שהוא ה-DS שלנו, הדאטה סגמנט, סבבה. מה הכתובת הראשונה שלו? בואו נראה. אז ככה, אם אנחנו מדברים על בצורה של סגמנט נקודתיים אופסט, אז זה 87A0 נקודתיים 1, 2, 3, 4, כי אנחנו עובדים על 16 ביט, נכון? על 16, אבל אם אנחנו רוצים להציג את זה ב-20, איך אנחנו עושים את זה? פשוט 8, 7, A, ואז 0, 0, למה 0 הזה? זה בגלל שהכפלנו ב-10 אקסה. סבבה. הנה, אפשר גם לראות את זה פה. זה גם מתחילה, הנה. עכשיו, מהי הכתובת האחרונה? אליה ניתן לגשת ב-DS. בואו ננסה להבין. המרחב שלנו כרגע, נכון? אם אנחנו פה נגיד, זה כל ה... רגע, בואו נצא. לא נקרא חדש, נעשה כאן. אם פה זה כל הזיכרון שלנו, ופה נגיד זה ה-DS, אוקיי? נגיד שזה ה-DS שלנו. אמרנו, ההתחלה שלו זה... זה לא קיצור, קיצרנו את זה פה לתון. 87A00. אנחנו רוצים לשאול מה הסוף שלו. אז אם אנחנו מדברים ב-16, מה הסוף שלו? סוף שלו ב-16, כאילו בסיגמנט ואופסט, זה 87A. 0.2, אז אנחנו מדברים ב-16, זה אומר שיש לנו רק 4 ספרות, אז זאת אומרת 0 ו-4 כאלו, 4 אפים. אוקיי? אם אנחנו רוצים את זה במרחב של ה-20, מה שאנחנו עושים, יש לנו טיפה לעשות פה תרגיל, אז בואו ניקח את זה רגע יותר גדול. אז אמרנו, אנחנו צריכים קודם כל לקחת, להכפיל ב-10 אקסה, זה 87A00, ויש לנו 5 ספרות. אנחנו גם צריכים להוסיף לו את ה-offset. אז בואו נראה, אנחנו מוסיפים את ה-4F. 1, 2, 3, 4,
2, 3, 4, יש לנו תרגיל עכשיו. בתור התרגיל, 0 ועוד F זה F, אותו הדבר גם כן F. עכשיו A זה 10, F זה 15, ביחד זה 25. עכשיו אנחנו עובדים באקסס, כלומר אנחנו לא צריכים, זה לא 10, אנחנו מדברים על 16. אז 25 פחות 16 נותן לנו 9. אז אני רושם פה 9 ומעלה 1 לקרי, אבל יש לנו 1 ועוד 7 ועוד 15, זה 23. עוד הפעם, פחות 16 ולא פחות 10. עכשיו 23 פחות, כמה זה? 16? זה יוצא 7, אז אני רושם 7 ומעלה 1 בקרי, ואחרי שלנו פה 9, ובואו נראה מה התשובה הנכונה, 979FF. יפה, בסדר גמור. בואו נסיים עם הדוגמה האחרונה. נתון לנו שערך הדאטה סגמנט הוא 87A0, כמובן זה באקסה. אנחנו רוצים לכתוב את הערך 9A, כלומר בית אחד, כי יש לנו פה שתי ספרות, לכתובת 87A0, האופסט של הסיגמנט, והאופסט זה 0-100, כמובן הכל באקסה. איך אנחנו עושים את זה? אז בקיצור, בוא נתחיל עם הדברים לפני החישובים שהגענו ועשינו עכשיו. נראה שאני מקליט. בסדר? אז אנחנו רושמים כמובן על הקונטרול בס שאנחנו רוצים לכתוב מה-CPU לזיכרון עצמו. אנחנו רושמים את המידע, 9A זה הדאטאבאס שלנו, ועכשיו לגבי החישוב של הזיכרון, אנחנו כמובן מדברים על זיכרון במרחב של 20 ביטים, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, לעשות את החישוב שלמדנו, איך אנחנו עושים את זה? לוקחים 87A0, מוסיפים לו 0 כביכול, מכפילים ב-10 אקסה, ומוסיפים לו את האופסט, הנה כמו שאתם רואים, מוסיפים פה פשוט 0, מחברים ביחד את האופסט, וקיבלנו פה תוצאה, התוצאה עצמה היא בדיוק הכתובת בזיכרון שאנחנו רוצים לכתוב אליה. אז סיימנו ככה את פרק מספר 4, להתראות בינתיים.